כל המכונות שלנו ליישום, שיחסר את זה בענן. מה הנושא שלנו? בסוף אנחנו מתחילים את החומר האמיתי, שהוא מי שצפה בהרצאה של אתמול, או בהרצאה מקבילה מסוימת סרטונים, אז הוא יכול לספר לנו. הנושא שלנו היום, לא צריך איזושהי תזכור יותר מדי למה שאמרנו. זה שבוע שעבר, תראה, מישהו מהזום, מה זה? מדרגה כאן תזכור, מי שאומר? אני חושב שאני זום, אני מניח שאתם שומעים אותי כי אני לא... מה אם שאני נראה בלוח, כן, פה זה בין המחשב ואופן. הנושא שלנו היום הוא הנושא של חסמים. אני רוצה לשמוע על פונט יחסית גדול לטובת כל באי. לפני אבל, כשאני מדבר על החסמים, אני רוצה שאולי נמשיך במובן מסוים דווקא כן. את מה שעשינו פעם קודמת, כלומר, פעם קודמת נתנו דוגמה לכמה קבוצות ספציפיות שיש להן, כמה קבוצות ספציפיות שיש להן סימונים מיוחדים משלהן, ה-R וה-Q וזה, אז בואו אולי נתחיל מכמה קבוצות כאלה, אז החסמים, או, חכו לאחר כך, כבר רצתי לחומר, אבל שבואו אולי לומר קודם, עוד כמה סימונים נוספים לקבוצות כאלו בסיסיות, ואז אנחנו פחות או יותר יכולים להתחיל לדבר על ה... חסמים שלנו, אז הקבוצות האלו אני קורא להן קטעים ממשיים. אז לא ממש בכלל סימון, אתמול בקבוצה אתמול הבנתי ש... כבר דיברנו טיפה על מדידה סימון של קבוצות, של איברים ותנאי שהם צריכים לקיים, אז בואו נעשה את זה גם פה, אבל נרשום את זה קצת באריכות, בכל זאת אני מניח לא הרבה ידע קודם, בואו נגיד ככה. רגע, הפעלת את ההקלטה, זה עובד, הווידאו רץ. כן, יש לך, לא? כן, אז תאים ממשיים, את הקבוצה המספרים הממשיים בין איזשהו מספר A לבין איזשהו מספר B כולל, אנחנו נסמן באופן הבא, סוגריים מרובעים. מה זה תכל'ס אומר? אז ממשיים מסמנים באות R, אז כל ה-X'ים ב-R, שמי שאוהב לעשות נקודתיים בין האיברים לתנאי, מי שאוהב כאן מפריד, כל אחד שזורם לו, אני לא שופט, נמצאים בין A ל-B, כולל, למשל, קטע 1 עד 3, כל המספרים בין 1 ל-3, ממשיים, שהוא הסימון הזה, זה הממשיים בלבד, כולל 1 וכולל 3. יש לי חשוך קצת, אני לא יודע, מה זה אני? לקטע כזה אני קורא קטע סגור. סגור כי כאילו מכיל את הקצוות, קטע כי זה כאילו רצף של כל המספרים, בלי חורים, בלי שטויות. אז קבוצה כזו נקראת קטע סגור, זה לא אחת ספציפית, יש הרבה כאלה, כל שני מספרים תיקחו. כל קצה שמאל קטן או לצער קטן שווה מקצה ימין, יש לנו פה את קבוצה שנקראת קטע סגור. באופן דומה, קראו לו ד' מסוים, באופן דומה, קטע פתוח הוא קבוצה מהצורה הבאה, ושוב, בעיקר הדיון פה תכלס על הסימונים. הסוגריים בפתוח הם עגולים, וזה קטע רצף של מספרים על הישר שלא מכיל את הקצוות שלו. לא כולל. נמצאנו למדים, סוגר מרובע מסמל בהקשר הספציפי הזה שהקצוות האלו A ו-B נמצאים בקבוצה, וסוגר עגול מסמל שלא. עכשיו, ברגליו של סימונים, בהקשרים מתמטיים אחרים, הם מסמנים דברים אחרים. למשל, הסימון הזה של שני מספרים, פסיק, סוגריים עגולות, עגולים יותר נכון, בשני הצדדים, בבית הספר, היה כאילו בית ספר? מתאר נקודה במישור, או נקודה 1-2. איך נדע אם זה נקודה או קטע פתוח? זה פה דברים בהקשר. פה אנחנו מסמנים בקטע פתוח בסימון הזה של סוגריים עגולים. עכשיו, אם סוגר עגול מתאר קצה שלא נמצא, וסוגר מרובע מתאר קצה שנמצא, אני יכול להוסיף פה שני סימונים נוספים מאוד הגיוניים. מה אני חושב, מה אתם אומרים? חצי כזה.
חצי כזה, חצי כזה. עגול ומרובע, קבוצת כל האיברים שנמצאים בין A ל-B, לא כולל A, זה כולל B, ומהצד השני של המטבע, אם נעשה משהו כזה, A סגור, B פתוח, זה לכל ה-X'ים בער הכי יקר שנמצאים בין A ל-B, הפעם כן כולל A ולא כולל B. רוצה לתת לזה שם? אפשר, חצי סגור, חצי פתוח. ולהפך, יש במתמטיקה יותר מתקדמת, אולי ניגע בזה ממש בקטנה ולקראת הסוף של איזי 2, זאת אומרת, רק שנהיה בריאים הכל יהיה בסדר, על מה זה אומר בו מפגלים מתמטיקה כסגור ופתוח, כי זה משהו שהגדיר לקבוצה באופן כללי. ויש מושג של קבוצה שהיא גם סגורה וגם פתוחה, או סגוחה, קלופן, זה לא נמצאתי, גם את התרגום לעברית, זה לא זה ולא זה. אפשר לקרוא לו קצח, קצח, חצי סגור, חצי פתוח, אם רוצים כאילו לדבר עליו בעברית. קבוצה, יודעים מה הסימון אומר, קבוצה עצמה די קצתה לבנה, כל המספרים בין שתי חכות מסוימות, ואיתה אנחנו עובדים. עכשיו, אני מקדם צעד אחד קדימה, אחר כך אנחנו מסתכלים. אם אני רוצה לתאר קבוצה דומה, מה שבעברית מתמטית נקרא קרן ולא קטע, כלומר רון שמתחיל אבל לא נגמר, או להפך, מהקצה, אני אומר כזה, נכון? כל הקצה השמאלי עד לאיזושהי נקודה מסוימת, כל המספרים שקטנים 2 או גדולים שווים משורש 2, בסדר? איך אני מתאר קבוצה כזו מבחינת הסימונים? אז כשאין לנו הגבלה, אני משתמש באמת בסימון של אינסוף או של מינוס אינסוף, צריך להדגיש, זה סימון. זה איננו מספר, לא שום דבר אחר, לא מחבר לא מכפיל, לא מחלק לא מחסר, על שני בוגר, נטו עניין של סימון, אנחנו רושמים את זה ככה, הקטע, תבר, קרן, בין A לאינסוף, כל המספרים שגדולים מ-A, אם אני רוצה את המספרים שגדולים שווים מ-A, אז ל-A אני אפרגן, כי הרגלנו כבר, בסוגר מרובע, אינסוף תמיד מופיע בסוגר עגול, זה הסימון, עם זה אנחנו מתמודדים, ומהצד השני, אם אני רוצה מספרים עד למספר מסוים, אני אשתמש בסימון של מינוס אינסוף, אז כל המספרים שקטנים ממש מ-B, אם הקצה הוא עגול, שוב, אולי מרחוק והכתב הרבה, סך שלי, עגול מרובע פחות זה, אז תקלו לקבוצה עצמה, אני גם מתאר אותה מפורשות, ואם אני רוצה כולל B, מינוס אינסוף, עד ל-B שוב אינסוף, מינוס אינסוף, בסימון. תבואו לכם טובים, תמיד מופיעים בסוגר עגול, ומוריי ורבותיי, אם כבר, אמרתי להם שאתה דבוק לכיסא, אוקיי, מאוד טוב, אם כבר הגענו עד לכאן, already, then already, מה זה מינוס אינסוף עד אינסוף? איזו קבוצה זו? מי הוא זה ואי זה הוא? איך אנחנו קוראים לה בקורס שלנו? R, הכי יקר. כמובן שיש לי כבר הסימון הזה מעט מיותר. לעיתים, סימונים שונים מתלכדים במקרה ספציפי. אז אלו קטעים ממשיים, כן. לא, הם גם קטעים וגם. אפשר לשמור על הדוגמאות האפשריות. אם אני רוצה לתאר קבוצה של כל המספרים עד ל-B לא כולל, אני אשתמש בסוגר עגול, ואני רוצה לתאר את כל המספרים עד ל-B, סוגר ברובע. סימונים בעצם האפשריים לאותם קטעים, פלחנו פה על הלוח. עכשיו, אף אחת מהקבוצות האלו לא חשובה בפני עצמה, אלא כמו R, Q ו-N ו-Z, אלו גם תהיינה דוגמאות נפוצות. לאו דווקא כמובן היחידות שאיתן נעבוד, אבל דוגמאות נפוצות. הרבה מהמשפטים שלנו, במיוחד בישורת האחרונה של הקורס, אחרי חנוכה וזה, אז היינו בקטע סגור, בקטע פתוח, זאת אומרת יש נקודות שכל הזמן חוזרים וחוזרים עצמם, אבל זה לא שהקבוצות עצמן חשובות, פשוט זה הבסיס. אני רוצה אם הגענו רק לכאן, אולי בצבע אחר, כי באמת זה יותר טיפה יותר שייך לבידה, אבל אולי נחזור לזה מדי פעם, איפה הכחול? עדי כחול. סתם, יש משהו העדפה לצבע אחר שהוא לא כחול? ירוק. ירוק לא נראה לי שירו על הלוח, בואו נעשה בדיקה, אם אכן לא רואים. אנחנו נדע מי עבר ירוק, נזכור את זה לנצח. אני רושם ככה, רואים? רואים?
זו בחירה מוצלחת. אתה יודע שהוא כזה צריך עיוור מאלפא. וואו, כמה דבר אנחנו בדרבי? איזה 4-1, לא? לא עקבתי. עד הסוף? עשבתי עובר שערים, היה 3-1. הירוק הזה קוראים אותו יפה. אם אני מדבר עכשיו, על הסימון הזה של איברים ותנאי שהם צריכים לקיים או משהו בסגנון, ושוב הבנתי מהנקודה של אתמול, היה להם כיף רצח, פחות רצח, שבמדידה כבר דיברו על זה גם, Q, אותם מספרים רציונליים שלי. אמרנו שזה מספרים מהצורה M חלקי N, ומה התנאי שהם צריכים לקיים שוב מישהו מעליף קו במקום נקודתיים, זה אחלה, זה פיצוץ, אני בעד. המספרים הם, כאילו המונה הוא מ-Z והמכנה הוא מ-M, מונה שלם, מכנה טבעי. וכמובן אפשר לדבר על קבוצות אחרות, סתם של דוגמה פשוטה, נניח הקבוצה של כל המספרים מהצורה, 1 חלקי N, כאשר N הוא מספר טבעי. יעני, 1 חלקי 1, 1 חלקי 2, 1 חלקי 3, וכיוצא באלו. הקבוצות האלו, זאת ממש סתם קבוצה על הסימון מיוחד כיום מיוחדת, הן לא קטעים, נכון? זה לא כל המספרים רצו מקצה לקצה. לא כל המספרים בין 1 ל-2, או בין 0 ל-1, או whatever. אבל עדיין, קבוצות לגיטימיות, ולכן אני אומר, זה לא שכל הדיון יעשה בזה, אין ספק שבישורת האחרונה של הקורס, פה נעבוד בדרך כלל, כל המשפטים מנוסחים בקבוצות כאלו, אבל בשתי הארצות הקרובות, זאת של היום, זאת שמחר בעצם, כן, ופחות מיממה, אנחנו נדבר על, כדוגמאות מתחת קטעים, אבל גם קבוצות נוספות. מה אנחנו רוצים לדבר? זה עוד נשאר שוב את הכותרת על החסמים, ומשם נתחיל להתגלגל. אוקיי, שאלות לא שמעתי פה, אבל אני אומר נכון, חברים. אבל משהו, כאילו, מרחק לקטע. באמת, שם. כאילו, אם אנחנו לא אומרים ממשים, אז זה מרחק לקטע. אני אסך את זה מהאחר, הסימון הזה מדבר דווקא על ממשים. אני רואה כזה סוגריים, 1-2, וכל הממשים בין 1-2. אם אני רוצה דווקא את הרציונליים, יש דרך לסמן את זה, לא יודע אם דיברנו במדידה, אני לא תצפו לב. אבל כרגע הסימונים שלנו פה בקורס, אמרנו גם שבוע שעבר, מגרש משחקים. זה הממשיים, איתם אנחנו עובדים. הרציונליים מוכלים בהם, שאתם גם עליהם. אבל קטע כזה מסמן תמיד ממשיים, כמו שפירטנו לאורך כל הלוח השחור. עוד שאלות, חברים. כן, הייתי. אני רק אמרתי שאנחנו, תרשו, אולי אנחנו מכירים מהקורס במדידה, את הדרך הזאתי לסמן קבוצה באופן כללי. אם למשל ביום רביעי הקודם טיפה התעלגנו, עכשיו תיארנו את קיור, רשמתי בעברית, משהו כזה, עכשיו יכול להיות מתמטמה. אנחנו נבין סך הכל מה אמר. לא, לא, לכן זה ירוק, צבע אחר. הערה לא הכי קשורה, לכן צבע אחר. אני יכול עכשיו לתאר קבוצות נוספות בדרך הזו. ושוב, חלק מהדברים שנאמר פה בהחלט מוכל לשאול ולענות גם על קבוצות כאלו, לא דווקא על אלה שפירטנו פה בשחור. אנחנו גם נעשה את זה, מן הסתם דוגמאות פשוטות בהרצאה, מורכבות בתרגול, מורכבות יותר בתרגיל בית, אמרנו ככה דברים בגדול עובדים. עוד שאלות. נבלו לכם טובים, כן. ברציונלים, ה-N למטה הוא לא יכול להיות בחטא. אז כמו שדיברנו בשבוע שעבר, רק את רצה מוכן? אמרנו, אני לא צריך. ואני עושה את המינימום ההכרחי. הכי פשוט. אם את רוצה לתאר את המספר למשל, 3 חלקי מינוס 2. תדברי איתי על מינוס 3 חלקי 2. לא צריך מינוס למעלה. ואם שניהם? מינוס 3 חלקי מינוס 2? 3 חלקי 2. אז לא צריך שלמטה יהיה שני. אם למטה יהיה 0 בטעות, כל הרוסים. אנחנו בערך כלל עושים את זה במחנה, שיהיה טבעי, הכל טוב. מספיק לי. גם זה כאילו הרבה דיו הולך פה לאיבוד. אמרנו 3 חלקי 2, זה כמו 6 חלקי 4, זה כמו 8 חלקי זה, למה צריך את זה? ודאי, מינימום מסוים. רגע, אני חושב שאני מספיק קטן, עושים מישהו מהזו שאלות? מישהו הכיתה שלא נוספות? תיכנסו לדון, נעשה סקר, סתם חיים. נעשה, נראה את הקהילה, ודאי. אני חושב שאני עושה את זה סקר, אני אקיד על אנשי הכיתה שלא רוצה לצלם את הסקר, עשיתי את זה במרצה הקודמת, סתם כמו שאני אומר, זה היה מזכיר אותי, אבל בסוף אני שוב פעם. הסקר הוא איך נועלים נעליים, אוקיי? ויש פה שתי תשובות, אחרי עשו טענות. התשובה הראשונה זה גרב, גרב, נעל, והתשובה השנייה היא גרב, נעל, גרב, נעל. אנחנו נראה, אני אומר, שעשו את פסיכופאי. סתם, זה היה לסיום. מי שרוצה יכול להיכנס ולעמוד. למה שאני קורא
לא הבנתי, לא הבנתי, יש לך שלב שבו אתה עם רגל אחת קומפלטי נעד ושניה קשה? אני אמרתי כלום, ברור שכן. כולם מסתכלים עליך עכשיו, זה לא חסק ברור. ברור שכן. בסדר? כולכם מוזרים. כל הכבוד שאתה מכיר את הדיסוננס הזה. כאילו, אני לא מכן, כאילו, אתה יודע, זה משהו, כאילו, נער כזאתי, עוד שנייה זה כבר מבריא, וזה כאילו, לגמרי בלי כלום? לא. אז לפחות שם מכנסיים לפני הנעליים? כן, זה כן. טוב, פחות הרי זה. לפעמים שאני חוסך בזמן, אתה יודע. ביחד, זה בא עוד רב. טוב, אוקיי. כמו ששיערתי, לכן שישרתי גם עכשיו. אני רוצה להתקדם אל הנושא שלנו המרכזי היום, שגם שוב, ביום מחר, שוב, מחר בבוקר. נדבר על הערות שנדברים, הכל יהיה בסדר. שבוע הבא, אולי אפילו כבר בסוף השיעור מחר, נתחיל בנושא יותר מסיבי. כלומר, הנושא הקצר הזה של חסמים, כמו שאתם רואים, שתי הרצאות ברוטו. הנושא הבא אחריו של סדרות, ייקח לנו כמה הרצאות. בואו נגיד שש, שבע, שש. ואז נושא נוסף של טורים, מספר דומה של הרצאות, ואז שאר זה פונקציות. באתי לכם הקורס בנוי, סבבה. בדיעבד אתם נוכל להסכים גם, הכל כך תלמדו אותו. חסמים. אני רוצה לרשום הגדרות, דוגמאות פשוטות, לאט לאט נתגלגל. דבר טוב, איזה מילה מתחיל? אתם יודעים את זה, אני חושב, אני צריך להוציא את זה בגלל. שתהי. שתהי סתמי טוב. A קבוצה של מספרים ממשיים. מה שאפשר לסמן, למדתי מהקבוצה הקודמת שאיר בבדידה כבר ראו את זה, אין מוכרת באר. אם לא עבר כלום, זה סודריים, אין לי כל זה. אני לסמן בשפה מתמטית, מה שאמרתי פה בעברית. עכשיו, למספר כלשהו, בואו נשתמש באות N גדולה, סתם כרגיל, מאוד לא חשוב, כל אחד יש רעות אחרת שהוא רוצה. מספר N נקרא חסם מלמעלה של הקבוצה, אם הוא גדול יותר מכל אברי הקבוצה. גדול אני אומר, בעברית אני מתכוון לתיאור גמטי, אני חושב גדול שווה. אין לי כוח אמרת שווה, זה כל הזמן מחדש. אז מספר M ששייך ל-R נקרא חסם מלמעלה של A אם הוא גדול שווה מכל אברי הקבוצה, בכתיב מתמטי זה גם הבנתי מהקבוצה של פה המשינים האלה שכבר הייתי בדידה איך עושים את זה לכל x ב-a, x קטן שווה מ-m. לא לוחקנו. היה שמספר, כן? אבל חוץ מזה, הדרישה היא מאוד, מאוד רופפת. שיהיה גדול, ואפילו עושים, גדול שווה. לא דווקא, כמו שאומרו. גדול ממש, מכל עברי הקבוצה. אני כבר רואה את הדוגמה, זה גם די פשוט דוגמה, נכון, שפשוט גדול מכולם. אבל אני עושה עוד שנייה לרשום מושגים משלימים ומקבילים שיהיה לנו מסודר על הלוח. אם... אם ל-A יש חסם מלמעלה, אז היא נקראת באופן מאוד מפתיע, חסומה מלמעלה. מהצד השני של המדע, בואו נרשום מה זה חסם מלמטה. אז באופן דומה, מספר M קטן ששייך ל-R נקרא חסם. שוב, לא דווקא, אם כאילו מבלבל M גדול לעומת M קטן, זה אותו מה אתה רוצה? אז שימו M ו-M, לא משנה, בסדר? זה לא שחשוב שזה יהיה M או משהו. נקרא חסם מלמטה של A עם... אנחנו יכולים להבין, כל אברי הקבוצה גדולים שווים ממנו שוב הוא לא חייב להיות בקבוצה, לא חייב כלום, העיקר שיהיה מספר זה המינימום, העיקר שיהיה לדופק מה שנקרא ואם לקבוצה יש חסם מלמטה, איך אני אקרא לה? יש לכם, כל אחד מכם יש את הפוטנציאל להיות מתמטיקאי מה ברור לכם טובים? אם ל-A יש חסם מלמטה, היא נקראת חסומה מלמטה.
הגדרה האחרונה, שם אחרון. השנייה. טוב, בואו. עוד אלפון גדול. אתה מרוד לפני הלב. אני יודע. גם זה? או רק הלב? לא, אני מסתדר, חברים, פעם מהשמור. הלוח קצר, הלוח קצר, המלאכה מרובה. איי, אם גרסו מלמטה, מה רציתי להגיד? מה שקטעת. אם יש לה חסם גם מלמעלה וגם מלמטה, יעני חסומה מלמעלה ומלמטה, אני קורא לה פשוט חסומה. לא? אם A חסומה מלמעלה ומטה, בואו לכם טובים, היא נקראת חסומה, רואים סתם? תהי קבוצה חסומה, הכוונה היא שיש לה חסם גם מלמעלה וגם מלמעלה. אנחנו נותן לעצמנו הדברים, שוב, הגדרה עצמה יחסית פשוטה, כמה דוגמאות לקבוצות כאלו ואחרות. אז למשל, אני עושה נכון, פה כאילו לא רואים פה? למשל, א', תנו לי כמה דוגמאות לקבוצות שהן חסומות. כלומר, גם מלמעלה וגם מלמטה. איך? זאתי בירוק? סבבה. תן לי דוגמה לחסמים מלמעלה. שתיים, אחד. איך? לא חסר, נכון, ביי? אז אחד, שתיים, ביי, מה שמעתי 94, כמו שאמרת נאמר, בסדר? וחסמים מלמטה, מספרים שקטנים יותר מכל עברי הקבוצה, שוב, קטנים, כוונתי קטנים שווים, 0, מינוס 7, עוד מישהו? מינוס פאי, יאללה עוד אחד שיהיה מקביל. לא הבטחנו שיהיה קשה בינתיים. דוגמה נוספת לקבוצה שהיא חסומה לגמרי במרכאות? כמובן אפשר להמציא דוגמאות דומות, יכול לעשות דוגמה עם וואי בעד שונה, אבל באותו הקשר, יאללה, בין 2 ל-3. סגור, פתוח, חצי חצי. מה שבא לי. כל המספרים 2 ומטה הם חסמים מלמטה, כל המספרים 3 ומעלה חסמים מלמעלה. גם וגם. בסדר? שתיים חסם מלמטה, כל דבר בקבוצה הגדול שווה מ-2. ו-3 חסם מלמעלה, כל דבר בקבוצה הוא קטן שווה 3. תנו לי דוגמה ברשותכם, כמובן כן, אז ירוק הזה עשה בעיות פה, אני בסדר? כן. אז שוב, או לא שוב, מה שווה להדגיש את זה, שום העבודה זה מבלבל. מה זה, בשפה של מתמטיקה, מה זה גדול שווה, קטן שווה? זה קטן או שווה, כן? אם כל אחד מהמספרים בקבוצה הזו קטן מ-3, בטח שהוא קטן שווה, זה או קטן או שווה, זה כן קטן. ההגדרה שאני רושם היא אם קטן שווה. לא צריך להתעקש, כמו שאמרתי, רשמתי אותה על קטן ממש. אם זה קטן שווה, זה אחלה. נכון גם פה. כל אחד המספרים פה, קטן ממש מ-94. אבל אם הוא קטן ממש, בוודאי שהוא גם קטן שווה. לא שקטן שווה זה שונה מקטן ממש, אבל זה אפילו... זה נשאר פחות אקסקלוזיבי, או קטן או שווה. אם הוא קטן, אתה עושה את העבודה. תנו לי דוגמאות לקבוצות שחסומות רק מלמעלה. כלומר, משהו כזה, עם או בלי? יאללה, בלי, נו. מינוס 2 פה, וגם מינוס 1, וגם פאי, וגם 90, וגם 100, וכו'. כולם חסמים מלמעלה. אבל אין חסם מלמטה. אין מספר שקטן יותר, זה כל המספרים. בלי הגבלה, לרוץ שמאלה על הציר. אפשר דוגמה נוספת של מישהו? אם בית כזה, אז למשל הוא מינוס n, כלומר הכוונה היא למספרים שלמים שליליים,
כמו לשאול את זה מפורש עוד אפילו, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, וכן הלאה. כל האיברים פה קטנים שווים ממינוס 1 או 13, יש חסמים מלמעלה, אבל אין מספר שקטן יותר מכל המספרים האלה. חסומות רק מלמטה באופן מקביל. אז חסומות רק מלמטה, אז אמרו פה, לא יודע, אפשר להקים שרתי נכון, אחד עד אינסוף. אין הטבעיים. אפשר כמובן לתת פה דוגמאות נוספות. שימו לב, יש כאן הנחה שהיא ברורה לנו, אבל אני אולי רוצה כן לרשום אותה מפורשות על הלוח בצבע אחר. למה אין לי... למה אין לי לא חסומה מלמעלה? כלומר, אף מספר ממשי הוא לא חסם. מה זה אומר שהוא לא חסם? זאת אומרת שיש מישהו מהקבוצה שהוא גדול יותר ממנו. במילים אחרות, לכל מספר ממשי יש מספר טבעי שגדול ממנו. הגיוני, לא? אז אחד, שתיים, שלוש, לא מפסיק. אני רוצה שזה יהיה בכל זאת רשום. על הלוח אולי זה יעזור לי בהמשך. לא דווקא היום. בוא נסכים על האינטואיציה הזו, כי אמרנו שבוע שעבר, האינטואיציה שלנו למספרים ממשיים והחברים שלהם היא חזקה ובריאה בסך הכל. אז לכל ממשי יש טבעי שגדול ממנו. הדרך הכי פשוטה להצביע על אחד כזה מפורשות זה להגיר אותו כלפי מעלה. ושוב, כשאני אומר גדול, כמובן גדול שווה. שתיים וחצי יש לו את שלוש, ופאי יש לו את ארבע, ומינוס 81 עצמו, מינוס 81 גדול של מינוס 81. ואז זו עדי אחד. זו טבעי, אז שיהיה את אפס. אחד או שנה. נגענו עד לכאן. בואו נרשום דוגמאות לקבוצות שהן לא חסומות, לא מלמעלה ולא מלמטה. מספרים שלמים, R כולו, Q, לא חסר. מה זה? מרוכבים, כמו שאמרנו, הם קצת מחוץ לדיון של גדול שווה קטן שווה, מכיוון שאני לא יודע איך זה עובד אצלנו. אין אצלם סדר, מה שהזכרנו בשבוע שעבר. אני לא יודע אם יותר גדול, אחד בהודעה או שתיים פחות בהודעה. אבל זה מחוץ לדיון שלנו, אקס קומוניקדו, מה שנקרא, אז זה יהיה ארבע או ג' ד', סליחה, ד' זאת הרביעית. רוח הסומות, לא מלמעלה ולא מלמטה. אז אמרו פה למשל השלמים, שזה גם השלמים. תכלס Q, R, ואפשר להציג כמובן דוגמאות נוספות. כל המספרים מהצורה 1 חלקי N והטבעיים, או מינוס שלהם, לא חסר. אני רוצה להעיר שני דברים קצרים. לפני שאני אראה מה אפשר לעשות עם זה. כן. זה הסימון שלנו, הסוף הוא לא מספר, אין כזה מספר, לא כתוב בגלל שבו אני מסוף את שכל הדברים. זה סימון שאומר, אני מתחיל לבחור מצד שמאל, או ממשיך לצד ימין, בלי לעשות. כמו שאמרתי. שאלות נוספות? אז אני רוצה לומר שדברים פשוטים, כי ההגדרה זמן, משהו פה יחסית פשוט. איפה זה מסתבך, אנחנו כבר נראה. אני שם תרגול, רגיל בית אמרנו, זה בנוי זה על ידי זה. אני חושב דברים נוספים שאני רוצה לומר. דבר ראשון לגבי המינוח, בסדר? יש כל כך הערה אם אתם רוצים. אז דבר ראשון, במקום להגיד חסם מלמעלה, יש את אולי תתקלו בזה, מה שנקרא חסם מלעל בארמית. אז אתם רואים מלעל, הכוונה היא מלמעלה, חסם מלעל, חסומה מלעל, בסדר? ובמקום להגיד מלמטה, יש כאלה שאומרים מלרע. אני אישית מעדיף עברית, אבל סבבה. בסדר, זה לא עניין של מינוח. איך המתמטיקאים דוברי העברית קוראים לדברים האלו? דבר שני, אני לא אפילו רוצה לרשום אותו מפורשות, זה כאילו obvious, אבל שווה להגיד את זה, כן? כלומר, אתה שם מלמעלה, זה דבר כמובן מקביל, אתה שם מלמטה. אם למשל הקבוצה הזאת
2 הוא חסם שלה מלמעלה. אז כל מספר שיהיה גדול מ-2, מן הסתם גם יהיה חסם מלמעלה. ככה עובד השוויון, אם א' גדול מב', ב' גדול מג', אז גם א' גדול שווה מג', יש לו את זה בקצרה, לא זה מהותי או שיהיה. אם מספר הוא חסם מלמעלה של קבוצה, אז כל מספר שגדול ממנו הוא גם חסם מלמעלה של אותה קבוצה. ואתם מוזמנים לנסח בעצמכם את המשפט המקביל על חסמים מלמעלה. ביום יהיה סבל יאללה, שיהיה כבר רשום. כן, כולי עוזי. קודם כל התחלנו עם הגדרה יחסית בסיסית. שהרבה מספרים, בהינתן קבוצה מסוימת שאכן יש לה חסם, הרבה מספרים עונים עליהם. אז כרגלן של דברים בסיסיים, אם ההגדרה היא מאוד מאפשרת, זה פחות מעניין, נכון? עכשיו אתם רוצים להתקדם ולחדד את ההגדרות האלה. כמובן נראה באיזה כיוון אנחנו עושים את זה. נכון, זה בכל מקום. קודם כל מתחילים עם הבסיס, ואז לאט לאט. שאלות נוספות, חברים. אז תראו לאן אנחנו רוצים להתקדם, כל שאלות נוספות משהו במקביל למה שעשינו בה. רוצה אתמול? בואו נסתכל למשל על הקבוצה הזאת, בסדר? צורך הדוגמה. עכשיו גם על זאת היא לא משנה. לקבוצה הזאת רשמתם פה דוגמאות, יש כמובן אינסוף כאלו, כל אחד יכול לומר בעצמו אינסוף דוגמאות ולא נסיים אותם הפעם. יש הרבה הרבה חסמים מלמעלה. יש את 1, 2, 2, 94. אבל מבין הדוגמאות כולם, ובפרט הדוגמאות שרשמנו פה על הלוח, יש אחד שהוא מיוחד יותר. אני יכול להגיד, שמה, זה מקיים תכונה מסוימת שאחרים לא מקיימים. למי אני חושב? מדוע? מה התכונה שיש לי? חוסרן. בא אלינו רוזה, שתו של המזכירות. המספר אחד בדוגמה הספציפית שלנו שונה ממספרים האחרים. קודם כל אינטואיטיבית בעברית, מבין כל החסמים מלמעלה, מה הוא? הוא הכי קטן. יש את 2 ו-3 ו-2,094, אבל 1 הוא החסם מלמעלה הכי קטן. באותה מידה אני יכול לדבר על הצד השני, על החסם מלמטה הכי גדול. בואו למשל בקבוצה הזאת, מי זה? מלמטה הכי גדול? 2. או בקבוצה הזאת מי זה? פחות ברור, אבל עדיין? אפשר, אכן, אנחנו נדבר על זה בהמשך, תמיד רגע דווקא הדוגמה הספציפית הזו, שאכן החסם מלמטה הכי גדול הוא 0. אינטואיטיבית, החסם מלמעלה הכי קטן, והחסם מלמטה הכי גדול הם כאילו הגבולות, הקצוות של הקבוצה, כן? בקבוצות מהצורות האלו, ממש קראנו להם הקצוות. 2 זה הקצה השמאלי, 3 הקצה הימני. 3 בקבוצה הזאת הוא החסם מלמעלה הכי קטן. שוב, אולי דווקא שייך לקבוצה. קודם אמרנו שזה צ'יפ. ו-2 הוא החסם מלמטה הכי גדול. פה אמרנו פחות obvious, אבל אמרתי לי, אתם בסך הכל, 1 הוא החסם מלמעלה הכי קטן, 0 החסם מלמטה הכי גדול. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה קודם כל לתת לזה שמות. מה זה החסם מלמעלה הכי קטן? מה זה החסם מלמטה הכי גדול? ואז לראות איך אנחנו בפועל מגדירים אותם מתמטית, מכיוון שזה, בוא נגיד ככה, לא מובן מאליו. עכשיו אני רוצה, כמו ששאלו פה, לחדד את ההגדרה ולנסות להתמקד בהם, והם כבר בהינתן קבוצה קצת יותר מעניינים, כי הם כאילו קובעים את הג' ג' שלה באיזשהו מקום. אז בכותרת אני רושם חסם עליון, חסם תחתון. מחבר רב מכר, אבא עשיר, אבא עני, חסם עליון, חסם תחתון. תהי? אני אעשה. תהי אי קבוצה. ה...
החסם מלמעלה הכי קטן שלה כמובן אם אומרים בסוגריים אם לא סבירה בהנחה, אלא אם יש כזה אף אחד לא מבטיח שיש דברים כאלו היינו קבוצות שאין להם חסמים, אז מי אמר שיש? אם יש כזה אנחנו נעמוד על זה עוד מעט על הנקודה הזו של אם יש כזה החסם מלמעלה הכי קטן נקרא החסם העליון של הקבוצה ומסומן סופ של A עכשיו עם סוגריים עליי או משהו כזה סופ זה המילה בלעז שאמרו פה מקודם תראו שוב פעם כמו מי שאמר עכשיו דמם סופ ריבוי, כן זו המילה חסם עליון ריבוי, מה אתם? ככל שאפשר אני מבין פונקציה לא למילה בעברית מעבר לעברות של מילה פונקשן יש דברים שיש להם מילה בעברית אינטואיטיבית כי ההגדרה עצמה אינטואיטיבית למה אינטואיטיבית? כי מניחה שחודים מה זה אומר הכי קטן זה בסדר, אמרנו סדר ומספרים אינטואיציה יש לנו ושחודים מזה כולם אז כאילו קל להגיד מזה הכי קטן זה בדרך כלל לא מובן מאליו אז אינטואיטיבית כרגע הניסוח הוא אינטואיטיבי, בואו נעשה הגדרה פורמלית אם למשל הקבוצה שלי A זה כל המספרים מהצורה 1 חלקי N אז הסופ של A אמרנו שזה 1 הוא גדול שווה מכל אברי הקבוצה, באמת הוא הכי קטן מכל אלה שעושים את זה בואו ניקח דוגמה נוספת, נקרא לה נגיד B מה שרשמתם פה, שזה נמחק מינוס אינסוף עד מינוס 2 הסופ רימום פה זה מינוס 2, מבין כל החסמים מלמעלה, מבין כל החסמים מלמעלה, יבבה, מי הכי קטן? זה מינוס 2. יש את מינוס 1 ואת 8 ואת שורש פאי וכו', מספרים שכולם גדולים מכל איברי הקבוצה, בין מינוס הסוף לבין מינוס 2, אבל ביניהם וביניהם מי הכי קטן? זה מינוס 2. המספר עצמו עובר איתו בקבוצה, בקבוצה לא מתקדם, כמו שאמרנו מקודם. אני רוצה לרשום את המספר שוב על דבר בגלל החסם תחתון הכי גדול מלמטה, אבל לפני כן, לא, אולי נשאר את הדבר בגלל ואז נשאל את השאלה? נסביר. באופן דומה, באופן מקביל, באופן דומה, הוא דבר פה, החסם מלמטה הכי גדול, שוב, יש כזה, לא מבטיח כלום, לנו קבוצות האלה חסמים בכלל מסכנות, נקרא החסם התחתון של הקבוצה, ומסומן, איך מסומן ראשי הידע הקודם? אינף, אינף של A, שלושה סוגריים מלא משהו, זה נקרא אינפימום. אבל שוב יש לי חסם תחתון, אז טוב. אינטואיטיבית, או איפה היא בכלל לא חסומה, זה לא מעניין, יש לנו דוגמה אחרת. אם למשל מקודם היה את הקטע 2 עד 3, משהו כזה, אז פה האינפימום 2, בין כל החסמים מלמטה מי הכי גדול. בקבוצה, אמרתם לי יפה, אבל שוב, זה כבר אפילו פחות מובן אינטואיטיבית בקבוצה של המספרים 1 חלקי n האינפימום זה 0 קודם כל הוא באמת קטן יותר מכל איברי הקבוצה, אז הוא חסם תחתון, אבל למה בין כל החסמים הוא הכי גדול? פחות מובן מאליו אני רוצה להגיד, מה זה? לא, לא נתתי לקבוצות האלה שמות כמו פה, כי היה לי פחות מקום בלוח, אז לא קראתי להם קח פרס, אתה מה פרס? לא חכה. למדתם בבית ספר עם גילים, מה הבעיה עם גילים? הוא ברח בקושי. אני חושב לי יותר. לא גילים, לא? DVD. אה? DVD. DVD?
לא חוגגים. לא היה? אוקיי. לא, אני לא היה, אני לא כזה סכן אבל. אבל איך שהוא, בכל מקום שעות היה, זה היה המורה שהיה מחשיב פגרים על הילדים. טוש, שפרה זה לא נראים, טוש, לא שאני משלם עליו, כן, זה חלק מהטס, אבל עדיין זרוק את הטושי, זה חבל, הוא כואב יותר. אבל הגירים, זה... אני חוצי לכם בך. עכשיו תראו, שמה אני רוצה לומר? כלומר, להחביב שנייה לאן אנחנו רוצים ללכת, להציג יעדים, למה ששם הרצאה הזאת היא כפרצה, שלא תחצים לה, כאילו זה עודר, וגם להרצאה שתבוא אחריה, שוב, אולי בסוף ההרצאה, מחר, אני כבר נתחיל את הנושא הבא. כך. קודם כל, לא, בואו נתחיל לסוף מעט שם. קודם כל, ההגדרה עצמה, אם נחשוב טיפה, לא באמת מחזיקה מים, אי אפשר באמת לבוא איתה למכולת ולהוכיח שמספר הוא חסם עליון סלש תחתון של קבוצה מסוימת. בסדר? בואו תנסו את כוחכם. אולי זה פיוטי, לא רק אנשים מידע הקודם, נכון? למה אפס הוא החסם התחתון של הקבוצה הזאת? במשפט. תנו להסביר לי. זה היה, זה היה כיף לימון לנו, אני ואתה ביחד, זה היה עד איזה משהו שם, בשבוע שעבר, לא יודע אם זה פשוט. כי זה משיכה בנצוף, כי הוא שואל חיים. לא יודע מה זה שואל. כמו להגיד קודם, מיליון עברית. מה, יש לך אוכל? איך? למה אפס הוא החסם התחתון? למה הוא הכי גדול מכל האפס? אפשר לסכם את אפס כמה שאני רוצה, אבל אתה צריך להגיע לזה. ואני מגיע, לא שונה. מה משואל את האשר שאתה חפש? מה זה שונה? אז אני אומר, זה שאני לא מגיע, לא משנה. אני יכול גם להגיד. אז הדיון של האם הוא מגיע או לא מגיע, דיון בעיר בכיתה. לא רלוונטי. נכון? איך? אפס המספר שהכי גדול מלמטה, שאפשר להשיג בצורה נורמלית, כל מיני עוד, זה נורמלי. למה הוא החסם מלמטה הכי גדול, נו? חסם מלמטה אני מסכים, קטן שאול לי כולם, למה הכי גדול? כן, לאחורה. מסכים, זה החסם, קטן שאול לי כולם, זה סבבה, למה הוא הכי גדול? שוב, כמו שהוא אמר, לאפס קודם כל זה לא יגיע. זה אף פעם לא יהיה שווה אפס. מה, המספרים פה מתקרבים לאפס? הם גם מתקרבים למינוס אחת. כל מספר בקבוצה הזאת יותר קרוב למינוס אחת מהקודם. הם גם לא יעבור את מינוס אחת. אבל אפס מינוס אחת. אה, אולי מישהו אחר? אז אנחנו מתקרבים לאטה. אבל האינטואיציה היא מקסימה. מקסימה, רוצה גם להגיד משהו? אז זה כבר צעד גדול בכיוון יפה, אבל בואו נסכים, הוא אמר כל מספר שנוסיף אותו לאפס, כבר נהיה בתוך הקבוצה. אבל אם סתם דוגמה בסדר, אני אוסיף לאפס 2, 2 לא יבוא בקבוצה. אז זה בעיה. אז כמו שאומרים, קודם כל, כדי שנוכל להפיח דברים כמו שצריך, ההגדרה צריכה להיות מנוסחת כמו שצריך. להסביר שמשהו הכי קטן או הכי גדול, זה לא כזה מובן מאליו, צריך להגדיר את זה עם קמטים. משהו יותר מסודר. זו נקודה הראשונה שאנחנו צריכים לדבר, אז אני אדבר היום. נקודה שנייה, החסם העליון. קודם כל ההנחה היא שאם יש כזה אז הוא יחיד, כי זה מה שאומרת הידיעה, נכון? המרצה, מהכמה זאת תגיד לי זה? לא מובן מאליו, אולי יש כמה שמשתמשים בחדר אחד, מה שנקרא. לא מובן מאליו. ואולי נספור קצת יותר לעומק, בסוגריים שמופיעות פה. אם יש כזה. אז קודם כל, מה שאמרנו בעל פה, ברור שאם לקבוצה אין בכלל חסמים מלמעלה, אם קבוצה היא לא חסומה מלמעלה, אז לא יהיה לה חסם עליון. הגיוני, מי חסם מלמעלה של הטבעי? אין כזה אף אחד, בטח שאין את הכי קטן. אבל אפשר לשאול שאלה מעניינת יותר. האם יש קבוצה שהיא כן חסומה מלמעלה, כלומר שיש לה חסמים, אבל שמה אין את הכי קטן? לא יודע, יכול להיות קבוצה שגם
2.5 מחוסר שלה, אבל גם 2.4 וגם 2.8 וגם 2.1.16 ואין מישהו שהוא הכי קטן. זה שנקודה שנייה שאפשר להתווכח עליה, ואת זה אני משאיר ומביא למה שקרה בהרצאה מספר 2 אתמול, של הקבוצה המקבילה, למחר, להרצאה הבאה. ונראה איך נזרום ונתגלגל. האם יש קבוצות שהן כן חסומות מלמעלה ואין להן חסם עליון? באותה מידה אני יכול לשאול את השאלה המקבילה על החסם התחתון. בואו נחסוך את זה לעצמנו כי זה אותו דבר התחתון. אז הגדרה פורמלית, והאם לכל קבוצה שחסומה מלמעלה גם באמת יש את הכי קטן שהוא חסם עליון? זה נקודה שנייה. ונקודה שלישית שמפריע לנו, קישרנו על זה פה, זה מה שאני מרגיש מהכיתה, אם כי זה פחות חשובה במובן מסוים, האם זה משנה שהאיבר נמצא בקבוצה, כן או לא? פה, אפס, החסם התחתון שהוא שרוצים לבן את למה הוא אכן כזה, אולי זה בתלול דומה, בגריבה יותר, או לנזיק, אפס שהוא אכן החסם התחתון, לא נמצא. פה בקבוצה אין את אפס. שתיים פה, שהוא החסם התחתון, כן נמצא בקבוצה. זה סוגר מרובה. אבל אמרנו, אם הסוגר היה עגול, זה לא משנה את העובדה שהוא החסם התחתון. האם זה משנה משהו אחר? האם זה שהחסם שלי נמצא או לא נמצא בקבוצה, חשוב. ואם כן, אז למה? אבל יש לנו, מורי ורבותיי, קהל קדוש, שלושה דברים שאנחנו רוצים לעשות באלף, מה שנותר מההרצאה הזו, ובאת במחר, שוב, אני אגיד ביום מחר את זה. אמרנו פחות מ-24 שעות, לא הספקנו לזה, ועוד פתאום בום, עוד שיעור באיפי, אז יעדים, מטרות, מה אני רוצה לעשות, תוכניות להמשך וכולי, מה אני עכשיו פה בכותרת? צריכה יחסנו. יחסנו לאן? טוב. זה כבד מדי, כן. אז מה אנחנו בעצם? סימן שאלה. אז לאן מתקדמים? נעשה לאן. אז דבר ראשון, הגדרות פורמליות. ואני לא רוצה להפיל את זה עליכם. אם הייתם מצליחים, הייתי מפיל, אז חושבים את זה, אז נבנה את זה ביחד, סוג של לאט לאט. נדבר אילה. כמו שאמרנו, דבר שני, החסם העליון, מה קורה עם זה? האם תמיד יש כזה חסם? ושוב, אני מדבר בעליון, אבל התחתון השאלה היא אותה שאלה. זה פעם נעיר את זה בפרוש במכתב. עוד פעם, מה זה האם תמיד יש? התשובה היא ברור שלא, אותה קבוצה לא חסומה, אין לה חסם. אני מדבר על קבוצה שהיא חסומה, אבל איכשהו אין שם הכי קטן, לא יודע, יש עוד מישהו. האם סיטואציה כזו היא שונה? אנחנו נראה שזה תלוי. ביום שלי, שוב, מחר. ודבר שלישי, החסם נמצא בקבוצה, אז אומר משהו. מעריב לנוער שלום, יש לי חסם בקבוצה הזאת. מה קורה? האם זה משנה? משנה, אבל עושים את זה, לא עושים. אני שואל שאלתם פה, אלא, דוגמה קבוצה, לא קבוצה, מה קודם זה גם? הייתכם. אז אלה שלושה דברים שאנחנו רוצים לדבר עליהם פה בהמשך המשך הקרוב של הקורס. כבר אני אשוב בשביל כותרת, ואז נכון את המקום לשאלות, ואז נמשיך כמו שצריך. הגדרה פורמלית, אני אתעכב, שוב, על החסם העליון, או לא משנה, תחתון, בסדר? נגיד עליון כמו שאמרתי, וזה על התחתון, נאמר את זה קצת יותר בקצרה, אוקיי? כדוגמה, אני חושב שניקח דווקא את המינוס לסוף את מינוס 2, ואז אחרי שנעשה אותה תראו למה לא את זאת, כי דווקא פה זה שהחסם נמצא בקבוצה הופך את העבודה לפשוטה יותר ועוד להקשר של 3. לפני מה שנעשה הגדרה פורמלית לחסם עליון, שאלות מהכיתה? שאלות מהכיתה? שאלות מהכיתה? אוקיי, אז בינתיים אתם בזום לא תזמין מאוד, נכנס לך הרבה מאוד וכל אחד איך שנוח לו. אז אני רוצה הגדרה פורמלית לחסם עליון, אז לא שנייה טיולטיבי, בסדר? נבין ביחד למה הם דמוקה. מינוס 2 פה, חסם עליון. Why does? אז קודם כל, גם בהגדרה יהיה לך חשוב לסיים את זה, הוא חסם מלמעלה. גדול שווה מכל הדרגות. אבל זה לא משהו שזה בנו, בנו של הכי קטן. למה מינוס 2 הוא החסם הכי קטן? במילים אחרות, למה מספרים אחרים מינוס 2.5, מינוס 2 ו... הפוך, סליחה,
מינוס 1.5, מינוס 1.4, אז יודעים מה? למרות שזה פשוט מינוס, שלא יבלבל אותנו בראש ויפלט לי ולכם מינוס 2.5, בואו נעשה זה עם 2. חושב שהדוגמה אינטואיטיבית, לא יודע, מינוס לסוף עד 2. לא שאני הוא נמצא בקבוצה או לא, כמו שאמרנו עכשיו. אז עכשיו, שניתן להגיד את זה. למה 2.5, לצורך הדוגמה, הוא לא החסם העליון? כי יש חסם קטן יותר, למשל, 2.25, כמו שאמרתי קודם. ולמה, מדוע, בואי דאז, 2.25 הוא לא החסם העליון? כי יש חסם קטן יותר, למשל, 2 ולמה 2 ושמינית הוא לא החסם העליון? כי יש 2 ועשירית, לא משנה. מה הקטע? זה להגיד הכי קטן. למה הם לא חותנים? כי יש קטן יותר. אז בואו נחשוב על זה באופן הבא. למה 2.5 הוא לא החסם העליון פה? כי אני יכול להוריד ממנו משהו וזה עדיין יישאר חסם. 2.5 לצורך העניין, אני יכול להוריד שליש. יישאר לי 2/6 וזה עדיין יהיה חסם. כמובן, לא הדבר היחיד שאני יכול להוריד בשביל חסם, אני יכול להוריד גם עשירית או אלפית, אבל מ-2.5 אני יכול להוריד משהו, זהו יישאר חסם. כנ"ל גם מ-2.25. שתיים ורבע אני כבר לא יכול להוריד שליש, נכון? זה כבר בתוך הקבוצה. אבל מ-2.25 אני יכול לצורך דוגמה להוריד עשירית. 2.25 פחות עשירית, 2 משהו, עדיין חסם. גם מ-2.5 אני יכול לתוך דוגמה להוריד מאית או אלפית, ו-2.5 פחות מאית, 2.9 מאיות, זה עדיין חסם. בניגוד לאדון מי, בניגוד לאדון 2. 2, לא משנה, כמו שאומרים ממש מסוף הזה יפה, לא משנה כמה קצת אני אוריד ממנו, 2 פחות מאית, 2 פחות אלפית, זה כבר לא חסם. 2 לצורך הדוגמה פחות מאית. 1.99 מאיות. זה כבר לא חסם של כל עברת קבוצה. בקבוצה למשל יש את 1.991, שיותר גדול מ-1.99. אם כן, מה אני רוצה לנסח את המשפט הבא? מה הופך את 2 להיות החסם העליון? א', הוא חסם מלמעלה. ב', לא משנה מה אני אוריד ממנו, עשירית אלפית מאית מיליונית, המספר שנקבל כבר לא יהיה חסם. המספר שנקבל כבר לא יהיה גדול יותר מכל איברי הקבוצה. זה מה שאני רוצה לרשום. אז בואו שנייה נרשום את זה. אז אני עושה כאילו כמה איתרציות עד שנגיע לאיזשהו ניסוח בשל מספיק. אז תהי A קבוצה. ויהי M מספר כלשהו. M הוא החסם העליון. מה שזימנו בסוג, כבר נזכיר את זה שוב. אם א', m חסם מלמעלה וב', לא משנה מה נוריד מ-m, המספר שנקבל כבר לא חסם מלמעלה. 2.5 לא עושה את זה, תורידו ממנו שמינית, עדיין חסם. 2.25 לא עושה את זה, תורידו עשירית, עדיין חסם. 2 עושה את זה, לא משנה מה נוריד מ-2, הוא כבר לא יהיה חסם. לא משנה מה נוריד מ-m, המספר שנקבל כבר לא חסם, כמובן את כל הדיבור פה הוא מלמעלה. אני טוען שאת מה שרשמתי פה, עוד איטרציה או שתיים נוספות, שאנחנו בונים את זה ביחד, עוד איטרציה או שתיים נוספות, אני אוכל לשאול בגדרה מתמטית, כמה מתאים לכל קיים וקצת פאותיות. ואז נוכל להדגים אותה למשל על מינוס לסוף על 2. שוב, בקשר של 1/n, מכיוון שהאיבר נמצא בקבוצה, מה שדבר עליו יהיה לוז יותר בפעם הבאה כבר מחר, אז זה יותר פשוט. זאת אומרת, דווקא דוגמה של מינוס לסוף על 2 מלעשות בין שתי יש. אז זה מקסים, אבל זה עדיין בעברית. אני רוצה שוב, כמה מתאים עם אותיות.
צריך שאלות נוספות או משהו? קדמנו פה. אה, לא יודע, צריך להתקין את המנורים. אז לא באפס, מה קרה אם אני אוריד מינוס 2? בעצם מסך שלושה, נכון? בעצם מסך מוסטרי, כלומר, באינטרציה ראשונה. בסוף נסיים עם הגדרה שלו, בעיקר כמה טים ואותיות. אבל קודם כל, אני מכוון את הספינה למשהו כזה. מה זה לא הכי קטן, אלא לא, אם נוריד משהו בו נפתח. אפשר לחבר עם השלב הזה בבנייה שלנו? ככה עובד נכנע לי כאן, נשים מה ש... יש לי חומר לעשות. הרצאה אחרת אולי. אז שלב הבא. יודע? שלב הבא. אולי חסר חיי, אז אתם, מישהו ישן, אל תיגעו לו, שישה. מי עשתה מה לו, עשה דברים ו... מתקשר אליי, אני אשאל אחר כך. את א' אני יודע לרשום. אבל מה לגבי ב'? אז תראו. בשביל ב' אני משתמש באיזושהי אות מתמטית שאתם אוהבים, האות אפסילון היוונית, הבנתי שהבדידה ראו את זה, אפסילון, אם לא אז אני ארשום איפה ראשון מה זה, אז כלומר, א', מה זה חסם מלמעלה, לכל x בקבוצה זה כבר רשמנו מקודם, m הוא גדול שווה x, וב', כל הורדה שנוריד, עכשיו נחדד כמו שהוא חידד יפה פה, אני לא רוצה להוריד 0 ולא להוריד מינוס 2, זה בעצם להוסיף 2. אני רוצה להוריד, כמו שאמרנו, עשירית, אלפית מאית, להוריד משהו חיובי, אז כך יהיה הורדה. אז לכל אפסילון גדול מ-0, שוב, זה עוד אפסילון, היא דומה ל-3 אבל הפוך, אני רושם בסוגריים, אם ידעו מישהו לא רע, אהלן אהלן. לכל אפסילון גדול מ-0, המספר m פחות אפסילון, הורדתי מ-m אפסילון, הוא לא. חסם מלמעלה ועכשיו בניסוח סופי שנקרא טיוטה סופית קובץ סופי חדש חדש 3 בסוגריים נכון? זה הניסוח הסופי שלנו m שווה לסוג של a אם מתקיימים שני התנאים שאני ארשום פה, סליחה שעכשיו אני פה הרשמתי שלא רואים, בעצם, צריך להזכיר לי פעם הבאה, שאני אסבור לבד, א', מה שרשמתי פה זה כבר מופיע בכתיב מתמטי, לכל x, אח שלי x בקבוצה, x קטן שווה מ-m, וב', שבשבילו באנו, בואו נרשום כבר בלוח הבא, כל אפסילון גדול מ-0 אני רוצה לומר שהמספר n פחות אפסילון הוא לא חסם מלמעלה בסדר? מי שתורח להעתיק, קחו כמה שנים ואז ננסח ביחד מה שנותר לנסח ביחד זה בלתי. סופר יום זה. בוא נגיד חסם זה. מה ההגדרה של חסם מלמעלה? גדול שווה מכל האיברים. מה זה אומר אם כך, שמספר הוא לא חסם מלמעלה?
שהוא לא גדול מכל האזורים. מה העתידה של לכל? קיים, יפה מאוד. סלח לי, אני אשבח אתכם בפני עדי. זה אומר שאם הוא לא חסם מלמעלה, זה אומר שקיים מספר בקבוצה שיותר גדול ממנו. בוא נשמע. לכל אפסילון גדול מאפס, קיים איזשהו מספר בקבוצה, בואו נקרא לו X כרגלנו, כך ש-X כבר גדול יותר מהם פחות האפסילון. א' וב' ביחד, מיזוג, זו ההגדרה של חסם עליון. בדוגמה שלנו, בדוגמה שלנו. שאני אעשה את זה ללוח או שאת עושים עבודות שלך? מכללי ללוח. מה מודד? יש. אה, פה שזה כאילו X? אוקיי, אני עושה בסדר. והגורל של בחינת מתמטית זה בסדר. פה זה טענה על פות תלבית. לא. טענות נפרדות כמתים נפרדים. רק בוא בשבילה. אחד להגיד, בדוגמה שלנו, למשל 2, בסדר? שנייה. קודם כל דוגמה, ואז מה אפשר לעשות? לנסות להתחיל את החוק להגיד. זה לא כולי עד כולי. עכשיו, נגיד את סקלר 2, בסדר? נניח שבשתיים הורדתי עשירית. הגעתי ל-1.9. תנו לי דוגמה למספר שנמצא בקבוצה, וגדול יותר מ-1.9. 1.9 אחר. עכשיו, נניח שהורדתי מ-2 מאית והגעתי ל-1.99. תנו לי דוגמה למספר שנמצא בקבוצה וגדול מ-1.99. למשל, כל אחד מקבל דוגמה אחרת. נמצאנו למדים שני דברים. דבר שני, שה-A הזה הוא לא יחיד, או לפחות לא תמיד הוא יחיד. כן, יכול להיות פה, אמרתי אפסילון שווה עשירית, זה מה שהורדתי. אמרתם 1.99, 1.95, בתור המספרים שגדולים מ-2 פחות אפסילון, מ-2 פחות עשירית. דבר ראשון, שהוא יותר חשוב לי, אנחנו רואים שאותו אדון X הוא לא מספר ספציפי, אלא תלוי באפסילון. אם למשל הורדתי מ-2 עשירית, רגעתי ל-1.9, סליחה, לא X, זה ביקשו A. A בקבוצה שיותר גדול מ-1.9, בחרתי כדוגמה 1.95. 1.95 הוא לא דוגמה טובה לאפסילון שווה למשל מ-X. אם מ-2 הורדתי מ-X והגעתי ל-1.99, 1.95 הוא לא מספר שגדול ממנו. בואו נתן דוגמה אחרת, אמרנו 1.999 או 9.995 או לא משנה מה שאמרנו. כלומר, ה-X הזה פה, ה-A הזה פה, סליחה, כשאני רוצה לרשום אותו, הוא אמור להיות בהוכחה לא מספר ספציפי. לא 1.9 ולא פאי ולא שורש. הוא אמור להיות איזשהו ביטוי שתלוי במי? באפסילון. כל אפסילון וה-A, או שוב ברבים, ה-A'ים שלו. אז כשאני בפועל, בוא נעשה את הדוגמה הזאת פורמלית לפי ההגדרה. נוכיח עכשיו ש-2 הוא באמת החסם העליון של מינוס לסוף ה-2. אנחנו נראה שה-A שאנחנו בוחרים זה לא מספר ספציפי, אלא איזשהו ביטוי של אפסילון. ושוב, בא את המקום לשאלות ואז עם דוגמה בכל זאת. עוד שאלות אני אתן? סוף דוגמה פשוטה, כן? ה-1 חלקי N, עזבו את ה-1, ה-0 שלו מלמטה, ראינו טיפה יותר מורכב. אם נספיק פה יופי, אולי מחר, בכל מקרה תרגול ואז תרגיל בית, דוגמאות קצת יותר מורכבות. אז כשיש דוגמה פשוטה יחסית, מה אני בא לסבר את האוזן? כבר לצופה פני יחיד קרוב. כשיש דוגמה פשוטה יחסית, ואז באים אליי עם איזה מכת עם תותח כבד של הגדרה פורמלית, היא נהיית מיותרת. כל הטרחה בשביל שלוש שורות שתרשום, אבל אז שהדוגמאות מורכבות יותר, וכמו הזמן נתיר, אנחנו מגיעים אליהם בהרצאה, אז אנחנו נראה כמו שאמרנו, אז אנחנו נראה שהצמדות להגדרה הפורמלית זה חשוב, ולעיתים גם הכרחי. אז אני רוצה שוב להוכיח ששתיים הוא חסם העליון. אחד אחרי שאלות נוספות על מה שכבר הספקנו לרשום? אז שוב תזכרו, remember שה-A שאני אתן אמור להיות תלוי באפסילון. כבר נראה את זה בית המתקודם. בפועל, אז למשל, ומצד שני,
יכול להיות שיש הרבה A'ים כאלה, אז כל אחד יהיה דוגמה משלו. אז למשל, בואו נוכיח ש... הוא, בואו נקרא A שווה הקטע ב- מינוס אינסוף 2, נוכיח ש... הסוף של A זה 2. ועוד פעם, זו דוגמה יחסית פשוטה, כי זה קטע, אני לא חורים על בעיה. אז שוב, לא לוותר על משהו obvious, הוא כאילו לא ממש דרש בשר ועבודה לחשיבה, אבל צריך לרשום את זה. כן? צריך לרשום שתיים הוא באמת חסם מלמעלה. אז א', רוצים לרשום א', ב', כאילו מקביל להגדרה, אז אפשר, כמובן שאין חובה משהו כזה. השם מסודר בראש ולרשום את זה בכל זאת. א', ראשית, כל x בקבוצה נקיים ש-x קטן מ-2, זה ההגדרה של קטע פתוח איתה התחם היום של הסימון. אם הוא קטן מ-2, כמו שאמרתי מקודם, אז בוודאי שהוא קטן שווה מ-2. כך ש-2 באמת חסם מלמעלה. ושוב, עכשיו צריך לרשום את זה. תחשבו שנייה, אם הייתי מוותר על דרישה א', והייתי אומר רק כל מה שנוריד כבר יהיה חסם. למה זה לא מספיק? כל בקבוצה הזאת, מינוס סוף על 2, מספר שאתם אוהבים, מספר טובים בקבוצה הזאת. מה שאתם אוהבים, לא? לא, דווקא לא 3 הוא בקבוצה, אבל אני אגיד מינוס 3, או מינוס 1, או 1. אם אני לוקח את 1, מינוס 1, מינוס 3, מוריד מהם משהו, זה כבר לא חסם. אבל גם שלוש בעד, מינוס 3 בעצמו הוא לא חסם. אז ההגדרה של הסעיף ב' לא מספיק להגדרה. חסם עליון הוא החסם מלמעלה, זה א', הכי קטן, זה ב'. יש שם בלי ההתחלה. אז קודם כל צריך לרשום מסודר. אין ספק שא' יותר פשוט, גם כנראה מבחינת לכתוב וגם מחשבתית, מב', אבל עדיין צריך אותו, אי אפשר לעדיו. עכשיו... כי זה, מחזיק זה כבר. לא צריך עדיין רשום פה באופן אחר, זאת היא ההגדרה היבשה. קחו לכם, קחו לכם כלל. אתם רוצים לענות על הגדרה, תענו עליה עד הסוף. לא 99%, לא ברור ש, בראש לפעמים זה ברור ש, תענו עליה. ההגדרה מדברת על קטן שווה, ברור שאם הוא קטן הוא קטן שווה. אתה תרשום. בהגדרה אני רוצה קטן שווה, רשמתי קטן שווה. למה אגב, כשהגדרות מורכבות יותר, והפתרונות קשים יותר, לפעמים הדברים לא מובנים מאליהם. זכרו שאנחנו מגיעים להגדרה, חנינו בה, כן, כל x בקבוצה קטן שווה 2, לכן לפי ההגדרה היבשה של השומיים קטן שווה, 2 הוא אחר, 2 הוא אחר, חסם מלמעלה. אבל לא, כמו שזברנו, כן? חתר השמחה זה סעיף ב'. אני רוצה להוכיח את זה, כשאצלנו m זה 2, וa הקבוצה זה הקטע. אז איך אני מוכיח טענה של לכל, מורה ורבותיי, באיזה מילה אני מתחיל? קיים, שלא לכם. לכל. יהי. יהי אפסילון גדול מאפס. תדעו לכם, הרבה דברים במתמטיקה מתחילים ככה. אז יהי אפסילון גדול מאפס. צריך להראות, כמו שבוע שלנו, אני רוצה להוכיח לצד יקלמד. צריך להראות. שקיים איזשהו A בקבוצה A, בוא נקרא לקבוצה גם מפורשות בשמה, בין מינוס אינסוף ל-2. יש לו בזום, לא משהו? נקפה נוסיף, תודה שזה... אנשים, אם אתה רוצה יכול לפתוח לרשום שלום, אנשי הזום, אתם שומעים, למה הייתם שומעים לנו פה? כל הזה. מי שנעשה את זה, איש איש איפה שהוא נמצא? צריך להראות שקיים A בקבוצה שלנו, שוב, אצלנו היה קטע בין מינוס סוף ל-2, כך ש... צריך להראות לחיים טובים, A גדול יותר מ-2 פחות אפסילון, ששוב, 2 זה כאילו ה-M הגדול. דוגמה הזאת, אני קורא שה-M 2 והקבוצה היא מינוס סוף ל-2 ונראה את זה. עכשיו שוב, חברים, ה-A אמור להיות משהו עם אפסילון, לא 1.9. תביאו מה יש לי לו, כן? אמרתי, קודם אפסילון שווה מאית. 1.9 לא יותר גדול מ-2 פחות מינוס.
ה-A שלי צריך להיות ביטוי שלוי באפסילון, ועונה על שני הדברים שרשומים, תשימו לב, A צריך לעשות שני דברים. להיות גדול מ-2 פחות אפסילון, זה הדבר השני, הדבר הראשון, זה להיות איפה? בקבוצה. לא יכול להגיד A שווה 3. יפה מאוד. יש למישהו רעיון לאיזה A אני יכול לתת, עשו לו שיעבוד לכל אפסילון. 2 פחות חצי אפסילון. 2 פחות חצי אפסילון. מסכימים? דוגמה אחרת, כן. אותו אחד. איך? אבל מה קורה עם האפסילון 0.0000? 0.1. אז שוב, מספר ספציפי מוריי ורבותיי קרא קדוש, לפחות באופן כללי וגם בדוגמה הספציפית הזאת, זה פחות מתאים. צריך ביטוי שדלוי באפסילון. עכשיו אמרו פה משהו יפה. מה אמרו פה משהו יפה? השנייה. אמרו פה, אתה רוצה מספר שקבוצת אחד בקבוצה יעני כחל משניים. ומצד שני גדול משתיים פחות אפסילון, תיקח 2 פחות חצי אפסילון. כמו שאמרנו דוגמאות מקודם, הורדת עשירית, הגעתם 1.9, אומרים 1.20, תגיע 1.95. מספר שקבוצת אחד בקבוצה, ומצד שני גדול יותר מ-1.9. כמו שרוצים. האם המחלק אפסילון דווקא בשתיים הכרחי? באמת אם אני מחלק את זה בעשירית, כלומר, בשביל 1.9 הייתי נותן 1.99, בשביל הורדה של מי, 1.99 נותן על פי, 1.999. שיט, עובד, נכון? יש לנו דבר שם יחסית פשוטה. פה עומד בקטע הזה, כל הספרים נמצאים, מ-2 ומטה, אין חורים, אין הפתעות, אז אמרו פה יפה, בואו נרשום את זה, למשל, כמו שנגשנו קודם, יפה יותר ב-A'ים לאותו האפסילון, אז למשל, A שווה 2 פחות חצי אפסילון יקיים את הדרוש גם הוא נמצא בקטע בניגוד למשל מספר כמו 3 שיקיים את זה אבל לא יהיה בקטע וגם באמת הוא יותר גדול מ-2 פחות אפסילון כיוון שאני מוריד משהו קטן המספר עצמו גדול יותר ככה אמר האדם הקדמון מוריד קטן ביטוי גדול ושוב, אחרי כ-2 פה מהותי? לא. כמו שאמרתם בעצמכם. ל-1.9 יש את 1.95, ל-1.93, זה מה שאמרתם. ואז עכשיו, סיימנו את הרוחה, מילה לסיום, איזה מילה אתם אוהבים בסוף? למשל, נשלח, כמו שאתם נראה לי שבוע שעבר, אביב כנדרש. וזהו, הוא לא רשום את הבור בלוח הזה, נכון? עכשיו שוב. במקום להוריד זה, הורדת קצת. צריך את כל זה בשביל הדוגמה הזאת, אז עוד פעם, זו דוגמה יחסית פשוטה. אני רוצה שנייה להדגיש שאם הייתי מסתכל עכשיו על דוגמה מהצורה של 1 חלקי n, אוקיי? לצורך הדוגמה. אז בואו שנייה מה בדיוק קורה בקבוצה ספציפית לי. אבל אני צריך לקחת איבר ששוב, מצד שני יהיה גדול מ-2 פחות אפסילון בכללי מ-m פחות אפסילון. אבל מצד ראשון, מצד אחד, שיהיה בתוך הקבוצה. לא תמיד זה מובן מאליו שאם אני אוריד רק חצי מאפסילון, אני אהיה בתוך הקבוצה. אם לצורך הדוגמה, בסדר? הקבוצה שלי זה איברים 1, חצי, שליש ורבע. והורדתי מ-1 עשירית. עכשיו בואו להגיד בואו נוריד במקום עשירית, חצי מעשירית, 1 חלקי 20. כמה זה 1 פחות 1 חלקי 20? 19 חלקי 20, מספר רוצים, אבל הוא לא בקבוצה של 1, חצי, שליש ורבע. המספר שעליו אני צריך להצביע אמור לא רק להיות גדול מה-2 פחות אפסילון, או לא רק אמור להיות גדול מה-n פחות אפסילון, אלא גם להיות בקבוצה. מכיוון שהקבוצה הזו, המבנה שלה הוא מאוד נוח, כל המספרים מתחת ל-2, בלי אפליות, בלי חורים, בלי יוצאים מן הכלל, אז במקום להוריד אפסילון, אפשר להוריד משהו קטן יותר. חצי אפסילון, שליש אפסילון, עשיר את אפסילון, ונקבל את זה. אבל כשהקבוצה מסתבכת, כשהגלים מתחזקים, אז צריך לעבוד קצת יותר קשה. שוב, לא נעים היום, נעשה פה דוגמה נוספת כזאת, אולי מחר בלא נדל. אבל יש לנו תרגול, יש לנו גלבה, יש לנו כל הזמן, לראות דוגמאות קצת יותר מורכבות, איך אומרים לך אנחנו מתמודדים איתן. וואו, אבל בנינו ביחד הגדרה כפרסת לא נהנתי, ואנחנו גם עשינו כן בכל זאת דוגמה פשוטה. עכשיו ניתן איזה מקום לשאלות. נרשום, שיהיה לנו רשום גם את ההגדרה של חסן תחתון, מסודר עם הקמתים, למרות שזה די להפוך את הסדר של הכיוון פה. במקום להוריד, להוסיף וכן הלאה, ואז נראה אם יותר על המוזמן, מה השעה, אולי נספיק דוגמה קצת יותר מתקדמת מזה, אבל לא הכי טוב. זה עד לאט. קודם כל שאלות על מה שרשמנו פה. מה לעשות? אף אחד. כולם הבינו.
כולם לא הבינו. לא, אולי כן, אולי לא, אולי הגעתי לגעתי בשלב שבו... הצלחתי להסביר את זה. פעם ראשונה. כן, כי הוא חיובי. לאיש יגון הזה יש הנחה סמויה שאפשרון חיובי. כן. אם האפשרון היה מינוס 2, אז 4 לעומת 3, הוא לא... אבל שוב, כמו שניסחנו בהגדרה, אפשרון חיובי. אז הורדה של חצי אפסילון באמת נותנת לי מספר גדול יותר מהורדה של אפסילון. זה מה שאנחנו רוצים, להגיד שזה נכון תמיד. כמו שקראתי, זה לאו דווקא בדוגמה הספציפית, אם אין יחסית פשוטה, זה לא האופן היחיד שבו אפשר להגיד את זה. לא רק לחלק ב-2, אלא לחלק ב-10. לא רוצה לאכול, אז לאכול. לא, לא מסתבך. שאלה, כן. חסם מי? אז עוד אגדם, אז עוד אגדם סבבה. לא, אני מניח שזה אותו דבר. כל אחד. זה נכון להגיד לך חלקי אפסילון, ואז נגיד לך חלקי אפסילון? לא, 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 לא חלקי אפסילון. כי אפסילון הוא מיליונית, אחד חלקי אפסילון זה מיליון. הולך לגמרי איפה של אפסילון. זה עדיין יהיה אפסילון. במקום מינוס יהיה פלוס, מה ראשון? לא, כן, כאילו... לא. מה ראשון, את ההגדרה שחסמת. עכשיו גם שאלה? בטח. אז השילוב בעצם של א' באמת זה להגיד שאין מוחסם מלמעלה וכאן רוצה סמל ערך קטן. סמל ערך. זה חשוב, כי אז במיוחד רושמים כאילו ביטויים אחרים, ואז זה כן, זה לא... העברי, אין פה הרבה מושגים לאט לאט יש יותר, אבל צריך לקרוא. מה אנחנו אומרים שאנחנו מדברים בעברית? בוודאי. עוד פעם? מה זה קטן שווה שוב? קטן או שווה? בסדר, אבל עוד פעם, הגדרה זה קטן שווה. לוגית, אם הוא קטן ב-2, אם הוא קטן שווה. זה פסוק אליך, נכון? כי P גורר P או Q. לא, הפוך הוא לא נכון. אם X קטן שווה ב-2, זה לא אומר שהוא קטן ממש ב-2. יכול להיות שהוא שווה לזה. אבל אם X קטן ב-2, בוודאי שהוא קטן שווה. אם למשל, כדי להתקבל למחלקה לימד מה, צריך פסיכומטרי, סנדרות, אין לי מושג. פסיכומטרי 600 או בגרות 110, אין לי מושג. או, לא צריך את שניהם. ויש לי פסיכומטרי 600. קבלתי למחלקה? כן או לא? כן. כי זה שיש לי פסיכומטרי 600, פי גורר הלוגית, תעשו גם פרנק עצמו, שזה עובד, שיש לי 600 או 110. כי פי גורר את פי או פי. קטן שם זה קטן או שם. עוד פעם. השאלה שלי מפריעה זה קצת אחרת. מה אכפת לך? אם הוא קטן אז הוא גם חסם. עם זה אני מסכים, אבל ההגדרה היא ישר רשם עם קטן שווה, סגלו אתכם מנהג טוב, מנהג נכון, מה שנקרא, יסודו בערי קודש, לענות על ההגדרה כפי שהיא. יש לי קטן שווה בהגדרה, כמו שזה לא ברור ששתיים שווה מכולם, אני טורח לרשום את השלוש, שלוש? לא סופו את זה, שלוש מילים האלו, כדי שיהיה לי בדיוק כמו שההגדרה שלו. שאלות נוספות, חברים. כן. עוד שאלות בכל זאת? כן. אני רוצה מספר שמצד אחד יהיה גדול משתיים פחות אפסילון, תגידו לכם טובים, שתיים פחות חצי אפסילון עושה את זה. צריך לי שיהיה בקבוצה, וגם את זה הוא עושה. החלוקה בשתיים כמו שהרגשנו, לא מאוד חשוב. ‫אם נוכל להגיד בשלוש, ‫בעשר, כל דבר. ‫אבל שוב, למה זה די חופשי פה, ‫לכן מרגיש די קל? ‫כי זה מאוד דוגמה חצי פשוטה. ‫אם הקבוצה היה למשל, לא יודע, ‫כל המספרים מהצורה, ‫שתיים פחות אחד חלקי N. ‫כלומר, יש 1.5, 1.2, 1.3, ‫אז 1.95 למשל, ‫או 1.5, ‫לאו דווקא נמצאים שם, בסדר? ‫ואז צריך לבחור את המספר הזה נכון. ‫שוב, בכל זאת מתקדמים, ‫הדוגמה מסתבכות יותר. ‫הדוגמה הראשונה הייתה את אחד. מישהו מהזו שאלות? שאלות נוספות מהכיתה?
אז בואו שנייה נרשום את ההגדרה של חסם תחתון. שנייה, אני רושם ישר את ההגדרה ברשותכם, בסדר? אבל הרעיון הוא הפוך. בואו, כן, אולי באלפי לפחות, נחשוב על הדוגמה האינטואיטיבית שלנו עם האפס. כמו שגם אפשר להגיד פה יפה. מה הקטע באפס ביחס למספרים מהצורה 1 חלקי n? שאפס, קודם כל הוא חסם מלמטה, למדנו אובי, צריך לרשום אותו. ודבר שני, אפס לא משנה כמה קצת נוסיף לו, אפס ועוד מאית, אפס ועוד אלפית, זה כבר לא יהיה חסם מלמטה. אפס ועוד מאית, לא יודע, זה 1 חלקי 100, יש לי בקבוצה, זה 1 חלקי 101, שקטן לי. אפס ועוד, לא יודע, אלפית, יש לי את 1 חלקי 2000, שקטן לי. אז פה בהגדרה של חסם תחתון, תראו, אני חושב בכותרת חסם תחתון, למטה תיופיע ההגדרה הפורמלית שלו, ויחסית בקצרה שוב, אז M הקטן הוא האינפימום של A, החסם התחתון, אם א', הוא קודם כל אמרנו חסם מלמטה, יעני לכל X בקבוצה, X גדול שווה מ-M, וב', אם אני מוסיף לו משהו, הוא כבר לא חסם מלמטה, לכל אפסילון גדול מאפס, קיים, שוב אני בוחר באורך A כמו שביקשו, A בקבוצה A, כך ש, כך ש, כך ש, כך ש, אם אני מוסיף ל-M את האפסילון הזה, זה כבר יותר גדול ב-A. שוב, תמונת מראה של ההגדרה של חסם עליון, במקום הורדה קטנה או שפה קטנה, במקום להיות קטן ממספר, אני גדול ממנו. זו עונה להגדרה באותו אופן שבו הסברנו באריכות רבה איך ההגדרה של חסם עליון עושה את מה שהיינו רוצים לעשות אבל באופן פורמל. אז זו ההגדרה של חסם תחתון. שאלות על מה שרשמנו פה חברים? אז מה שאני רוצה לעשות בדקות שנותרו, כמובן אנחנו נציל את כולם, אז כל אחד זוכר כן אמר. בדקות שנותרו, חבל לבזבז, אני רוצה להתייחס לדוגמה של ה-1 חלקי n, לא בהקשר של החסם התחתון, זה נראה לי יחרוג במסגרת הזמן הקצוב שנותר לנו, ואמרנו שאנחנו לא חורגים, בכל אפשר, מהשעות שקבעו לנו במערכת. באיזו כיתה השיעור הבא שלכם? עד שיעי. לא שאני אעזוב עכשיו, היה 11:05, כן, אבל אם בטעות 11:30 ל-20 שניות, אני אצלח לעצמי. מה שלי גם יקר, אבל אני שתבין יותר, ואני אגיע קצת יותר מאוחר ליד הזה. בכל אופן, מה אני רוצה להזכיר לומר על הדוגמה של ה-1 חלקי n ביחס לחסם העליון שלה, ביחס ל-1, בסדר? אז זה דוגמה כבר שצופה, לא הספקתי משהו כזה בהרצאה אתמול, פרט מונות, אבל טוב ממושמעים כנראה. הסיבה המרכזית היא כנראה ש... כמו תמיד, קבוצת ניסוי לעומת ביקורת, אני יודע יותר טוב מה להגיד, מה לא להגיד, כדי להושיט את סירת הרצאה בקהל רגוע יחסי. דוגמה נוספת, קחו את A מקודם, בסדר? 1, 2, 3/4 וכולי. חסם תחתון, אולי מחר נדבר, אחרי תזכור את מחר, אולי, לא מפתיע, בסדר? אני רוצה לדבר על החסם העליון. סוג של A שווה 1. זה אמרנו קודם אינטואיטיבית. עכשיו בואו נסביר את זה פורמלית. א', קודם כל, נרשום את זה בקצרה, לכל x ו-a אכן מתקיים ש-x קטן שווה 1. אפשר לחפור פה קצת, כן? כל מספר טבעי הוא גדול שווה מ-1, אז כשישים אותו במכנה הוא יהיה קטן שווה, אפשר, בואו. שוב, אנחנו באנו לתת לוב לבית, באנו להרים לבית, א' חמוד, אבל בסדר? אפסילון גדול שווה 0. שוב, אני עכשיו הולך אל ההגדרה עוד פעם, שזה של חסם עליון, לא התחתון. אפסילון גדול מ-0, צריך להראות שקיים איזשהו A בקבוצה A, כך ש... A גדול מ-1 פחות אפסילון. שוב, זו ההגדרה לא זו, אלא של חסם עליון, שהבית שלה עדיין רשום שם בלוח בקצה. לא משנה מה אני אוריד מ-1, יש מספר בקבוצה שיותר גדול מזה. עכשיו אמרתי לכם, למה הדוגמה הזאת דווקא יותר פשוטה
מינוס סוף על 2, למרות שהקבוצה עצמה לפעמים יותר מורכבת, עם חורים ובלגן. מי הוא, מורי רבותיי, קהל קדוש, אותו איבר בקבוצה? נסתכל על זה שוב, פעם מתלהבים. מי הוא זה ואיזה הוא, אותו איבר בקבוצה, שגדול מאחד אחד לסיון, ומי הוא שאתה מהציון? אחד. זה היה אחד. בואו שזה איבר ספציפי. נכון? אז באמת. לכן, A שווה 1 מקיים את הדרוש. הוא גם בקבוצה, הוא גם גדול יותר מ-1 פחות אפסילון. ברור. יותר גדול 1 או 1 פחות משהו. למה? ההוכחה פה היא פשוטה. למה פה זה מישהו ספציפי? ולכאורה לא תלוי באפסילון? הוא נמצא בקבוצה. בדיוק. לכן, כמו שספילרנו מקודם, השאלה של האם האיבר נמצא בקבוצה היא פחות מהותית מהגדרה פורמלית ודיון יותר תיאורטי על האם תמיד יש חסם או אין חסם שנעשה ולא נדר מחר, אבל כשהוא נמצא בקבוצה אפשר להגיד דברים באופן פשוט יותר. כלומר הוא לא מהותי, אבל אם יודעים שהוא ככה זה נחמד. זה הופך את ההוכחות עצמן, שגם אם הוא נמצא בקבוצה אפשר לעשות אותם יפה, לאולי יותר פשוטות או יותר קליות. אז גם אני מודע לעשות, כמו שאמרתי, אנחנו נדבר מחר על מה קורה כשהאיבר נמצא או לא נמצא בקבוצה. כן, שאלה. עוד לא הבטחתי. עוד לא הבטחתי את זה. מהניסוח היה נראה שכן, אמרנו החסם העליון והידיעה. אבל לא נגענו בנקודה הזאת. אמרנו שנגענו מחר. לא למה, השתיים עלה בקבוצה, הוא היה חסם העליון, אם הוא כן עלה בקבוצה, זה לא משנה, זה חסם העליון. לעצם ההגדרה זה לא משנה. את אותה ההגדרה שאני אומר פה. ההוכחה שבה הראיתי שאני עונה אשכרה להגדרה, הייתה יותר פשוטה כשהוא נמצא בקבוצה. לא שההגדרה הייתה שונה. או לאפסילון, הראיתי שיש. כן, שמעתם שאלה טובה. הזמן לא מתקצר, בואו נחזור עליה, ניתן תשובה, ואז מי שרוצה ישאל אותו נוספות אחרי שהוא יסיים כבר. הוא שאל שאלה טובה מאוד. שאלה היא כזאת. באה הוכחה, שאלה דוגמאות שעשית, כשניסה על הדברים, יש לך לכאורה השערה, זה הגיל העניין שזה שם, שמי הוא החסם העליון. שיערנו שזה 2, ואז זה עכשיו הוכחנו את זה. שיערנו שזה 1, ואז עכשיו הוכחנו את זה. האם יש לי דרך יותר מסודרת, חוץ מי, לשער, מהו החסם העליון, זה כמובן תחתון, של קבוצה. אז פה התשובה היא, אני רושם את דברי הקבוצה ככל שזה אפשר, ואז אם ידיד שיהיה נזרוק. כמו שאמרנו, המקטיס שלנו מספרים, נמצא פה לבריאות. כלומר, והידע שאנחנו שואלים לא כל הספר, הוא מספיק טוב כדי לשער מי החסם, פחות או יותר, ואז, מבחינה פורמלית, צריך להוכיח את זה. פה עשינו שאתם גורם לחסם עליון, תראו, מחר, תגיד בית, תהיה לנו גורם נוספות, גם לחסמים עליונים, וגם לחסמים תחתונים. לפני שאתם מקום לשאול פה בכיתה, שנייה, יש מישהו מהזום שאלות, מי שסוגר את הזום, אפשר נסיבה בבית, או בסיס, או בטבע, כל אחד אחד נמצא. זה השמוע שמתו לברים, כל השורה שמתקדש שם, מחר ולא יודע.